דן דן, אתה רוצה להעביר את ג'רי לאכול? לא! ככה נעבור את הסגר ביחד, בשיתוף פעולה. חשבנו שהמרוויחים הגדולים מהקורונה הם כדור הארץ ורמי לוי, אבל בימים האחרונים הסתבר לנו ש... זום, עשינו את זה עם המשפחה, ממש מגניב. אור אחותי, היא הטרול של התשווה, סתם זורקת תשובות לא נכונות ואבא שלי מתעצבן ומנשל אותה מהירושה. אפשר לשנות רקעים והם משנים לאוגוורטס ולדיסנילנד. לא הצלחתי? לא מצאתי את הכפתור שעושה את הדברים האלה. הרבה בריאות לכולם. אבא משתעל, קורונה! וזה שיעול יבש, להתרחק! מי שנעלה את המכונית עכשיו כשעברתי, כנראה מפחדת שאני אעביר לקורונה כמו שאני. מפחדת מכולם. בתור ברמי לוי, יש פה מלא, מלא. אנשים. אני מבועקת, אני מתה מפחד. בחיים שלי לא פחדתי כל כך ברמי לוי, באף סופר. דן דן, מי זאת? מה מאמא הביאה לך? תירס חם. אנחנו מחטאים כל מה שבייב קנתה בסופר עם צ'אצ'ה, שזה וודקה גרוזינית. אני הולך לקדם את החיים שלי כאן בבידוד, אני הולך לקדם אותם. כאילו אני משקעת באיזה סדרה, הוא נראה טוב, יש לו כסף, היא כאילו יש לה נעלי עקב, והם ביחד שלוש עונות והם לא מתנשקים. ניירת. אני עדיין דוחה את זה, אבל אומרים שיש לנו עד ספטמבר. אנחנו עושות עבודת קודש, לאט לאט מתקדמים. תלג, עכשיו נעשה לך שיימינג. יפה, עכשיו יש עבודה. מוכנים? מוכנים, מוכנים. עוד לילה לילי השמנתי, אכלתי ללנוגה פלא, הזנחתי, התקערתי. או לילה לילי מלילות האלה. לשם מה עליי להשקיע באופנה, בנראות, אם רק אני רואה את עצמי, אני ומי שצופה בסרטונים האלה.